שלום וברכה, היום אנחנו בסייעתא דשמיא. נבוא ונלמד, נזכור בסייעתא דשמיא, הלכות שמיטה הלכה ולמעשה. מה זאת אומרת הלכות שמיטה הלכה ולמעשה? הרבה פעמים אנשים בכלל לא מבינים ומכירים את המושגים. לא יודעים מה זה הלכות שמיטה, לא יודעים מה השתנתה השנה הזאת מכל שאר השנים. ושנה הבאה בעזרת השם היא תהיה שנת השמיטה, ולכן אנחנו צריכים לבוא ולהיות מוכנים אל השנה הזאת, לדעת איך לנהוג הן בשדה, הן בבית, הן במטבח, בצורה חכמה, בצורה בריאה, בלי לחצים, לדעת את ההלכה ולפי זה איך לבוא ולהתנהל ולהתנהג. התורה בפרשת בהר מצווה אותנו את הציווי האלוקי. דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם ושבתה הארץ שבת לאדוני. שש שנים תזרע שדך ושש שנים תזמור כרמך ואספת את תבואתה, ובשנה השביעית שבת שבתון יהיה לארץ שבת לאדוני, שדך לא תזרע וכרמך לא תזמור, את יפיח כצרך לא תקצור ואת ענבי נזירך לא תבצור. זאת אומרת, התורה באה ואומרת לך, כל העבודות שעשית בקרקע במשך כל השנים, במשך כל שנות החיים שלך, במשך כל שש השנים הללו, אל תבוא ותעשה את כל הדברים הללו. התורה באה ומצווה ואומרת, תזכור לעשות את הדברים הללו. נחלקו הפוסקים, האם היום השנה של השמיטה היא מדאורייתא או מדרבנן? זאת אומרת, האם גם היום, כשאין ישראל על אדמתם, אין לנו סנהדרין, אין לנו בית המקדש, אנחנו עדיין בגלות, האם עדיין עם ישראל מצווים במצווה הזאת של השמיטה מדאורייתא או מדרבנן? אחרת הפוסקים שהשביעית היא נוהגת מדרבנן כיום. ולכן אנחנו, יש לנו את המנהג הזה, את ההלכה הזאת יותר נכון, שנוהגים בארץ ישראל בלבד ולא בחוץ לארץ, והמצווה הזאת היא מצווה גדולה עד מאוד. צריכים לדעת שגם בארץ ישראל לא כל המקומות הם בכלל השמיטה, הם בכלל מקומות שבאמת מחויבים במצוות השמיטה. יש מקומות שהם ניתנים למחלוקת, אם זה אילת, הערבה הדרומית, הערבה הצפונית, כל מיני דברים כאלו, ויש בזה הכרעה שבעצם נוהגים לחומרה. מה זה לחומרה? נוהגים לחומרה שלא עובדים שם את עבודות הקרקע בדאורייתא. יש כאלה שמקלים בזה, כל אחד ילך לפי רבותיו בעניין הזה. בדרך כלל לגבי ההשגחות השונות, כל אחת הולכת לפי דעת הגדולים שלה. אדם שקונה בסופרמרקט ורואה תעודת הכשר, של הכשר, של גוף מוכר, לא צריך לבוא ולחשוש בכל הדברים הללו. יש לנו כמה וכמה הלכות שצריכים לדעת הסיטונאים ואלו שמספקים ירקות לשומרי השביעית. הם צריכים לדעת שהפיקוח צריך להיות בצורה מאוד מאוד ברורה, מאוד מאוד הדוקה. יש היום כמה וכמה אפשרויות לבוא ולקנות ירקות בשוק הכללי. הדרך הכי טובה, אם אתה קונה ממקום שמפוקח על ידי בדץ. מה זה בדץ? בית דין צדק של אנשים פרטיים, שאולי עוד כמה שקלים, אבל הם באו ולקחו חסות ולקחו אחריות על הדבר. זאת אומרת, הם בודקים שבאמת בפירות הללו, בירקות הללו, לא נעשה שום איסור, לא בעבודת האדמה, אם זה נקנה מקרקע של גוי באופן מוחלט, אם זה הגיע מחוץ לארץ באופן מוחלט, לא במקומות שיש בהם ספק. אז ככה אתה יודע שאתה בא שקט ורגיל, הולך וקונה בדרך כלל ברשתות הגדולות, כשיש ביקוש, אם זה אושר עד, אם זה יש, אם זה רמי לוי במקומות מסוימים, מקפידים להביא את הבדצים, ובדרך כלל לא חסרים לא פירות ולא ירקות במשך כל השנה. בדרך כלל בפירות אין את הבעיה הזאת כל כך, כיוון שפירות הולכים אחרי חנתה. מה זה חנתה? אחרי הזמן של החנתה של הפרי, שהפרי מתחיל לגדול. ירקות הולכים אחרי לקיטה. בירקות זה עיקר הבעיה.
ירקות ועלים וכדומה וכל הדברים הללו, הוא צריך מאוד להיזהר לקחת עם הכשר בלבד. אלו שלא קונים במקומות שיש שם בדצים, רוצים לקנות מהשוק החופשי הכללי, צריך לראות שלפחות יש שם תעודה מהרבנות, לפחות מהרבנות הראשית. הרבנות הראשית עושה הסכם מכירה של הקרקעות, שבעזרת שם אנחנו נדבר על זה אחר כך בשיעור, על היתר המכירה. וההסכם המכירה הזה של, שנוהגים בו כל קהל הדעת ישראל הרחוקים, שסומכים על מערכת הרבנות הראשית, בשעת הדחק עושים את זה, וזה מציל הרבה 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 חקלאים מייסורי תורה. אדם שהוא רחוק מתורה ומצוות, אדם שקונה בשוק הכללי, בוודאי יכול לבוא ולסמוך על מערכת הרבנות שבאה ועושה את הנושא הזה של יותר מחירה, אבל לפחות להציג מסמך, להציג תעודה שהחנות כאן היא בפיקוח הרבנות הראשית. לגבי עבודות בשדה, איזה עבודות מותר בשדה? איזה עבודות אסורות בשדה? קודם כל נתחיל ונאמר שבעצם יום ט"ז באב שהיה של שנה, של השנה הזאת, אסור לבוא ולטוע שום עצי מאכל. עצי סרק היה אפשר לטוע ואפשר עדיין לטוע עד ראש השנה, זאת אומרת כל מיני קקטוסים שלא נותנים פירות, כל מיני עצים של יופי וכדומה, לנוי וכדומה, מותר עד ראש השנה, אבל לכתחילה כדאי מאוד שינטעו, זאת אומרת שכבר ייקלטו בקרקע לפני ראש השנה, אז בערך שלושה ימים עד שבוע לפני ראש השנה כדאי לבוא ולסיים את כל עבודות הקרקע. מי שיכול אפילו לבוא ולהחמיר יותר, כדאי שהכל יהיה מוכן עד הזמן של שבועיים לפני השמיטה. זאת אומרת, שבועיים לפני השמיטה, מבערך תתוו באלול, שאפילו עצים שהם לנוי, שהם נועלו עצי סרק, שהם לא נועדו לשם פירות, גם הם שבועיים כבר לפני הקרקע, ישתלו אותם, יסדרו אותם וכו' וכו'. בכל השדות הקיימים נוהגת שביעית, אלא אם כן השדה הזאת היא של גוי. שדה של גוי באופן ברור. יש ערבים, ישמעאלים, שיש להם קרקעות, יש אפילו נוצרים כאן בארץ שיש להם קרקעות, יש הרבה בדואים שיש להם קרקעות, אבל צריך לדעת שהקרקעות שיש להם הן באמת שלהם ולא גזולות מהמדינה. כי אם הן גזולות מהמדינה, הקרקע אינה נגזלת, ובעצם אין ייאוש בעלים, גם במיוחד במדינה לא מתייאשת מהם, ויש כאלו שהשתלטו על חלקים, על כל מיני מקומות, אם זה בדרום, בנגב וכדומה, הם נחשבים כקרקע של יהודים, כיוון שהמדינה, ברוך השם, מדינה יהודית. אז לכן צריך לדעת, לשים לב, גם הבדצים וגם כל חברי הכשרויות למיניהם, במיוחד גם המערכת הרבנות הראשית, צריכה לשים לב שבעצם באים וקונים את הפירות ואת הירקות, יותר את הירקות, מקרקע כזאת שהיא בוודאי יש עליה בעלות של גוי, עם המסמכים, עם הטאבו, מטעם המדינה, שבאמת זה שלו. לגבי הזריעה ונטייה בשביעית זה איסור תורה, כמו שבאנו ואמרנו, שש שנים תזרע שדך. אמרנו היום שהשביעית אמנם היא נוהגת מדרבנן, אבל יש מלאכות שמגדירים אותן כמלאכות דאורייתא, שהתורה מפורש באה וציוותה עליהן, כמו זריעה, כמו זמירה, כמו שאר הדברים הללו המוזכרים בפסוקים. ואדם שעובר למשל, אדם שזורע או נוטע בשביעית, צריך לבוא ולעקור את העצים, ואפילו אם הוא זרע או נטע עץ רק, גם את זה צריך לבוא ולעקור, כיוון שאסור לבוא וליהנות מהדבר הזה. השביעית ניתנה אך ורק לבוא וליהנות מהגידולים שכבר נשתלו מלפני ראש השנה. זאת אומרת, מלפני שנכנסה השביעית. יש עוד כמה וכמה הלכות של אותם הנוטעים לפני השביעית, או אותם הזורעים לפני השביעית, הם צריכים לדעת שכמו שאמרנו, שכל מה שהם יכולים, זאת אומרת אפילו לזבל את הקרקע, הם יכולים לעשות אותם לפני, גם כדאי לעשות, אפילו שבמשך השביעית ייתכן והם גם יצטרכו לזבל זיבול מינימלי כדי לבוא ולהחזיק את ה... בוא נקרא לזה, באופן המינימלי להחזיק את הצמח או את העץ באופן שלא ימות,
זה נקרא בלשון לאוקמי ולאברויי. לאוקמי זה להקים אותו, לפחות שהוא יבוא ויחזיק מעמד. לאברויי זה לשבח אותו. לאוקמי המינימום עוד מותר. זאת אומרת שהצמח לא ימות. לאברויי זה כבר יותר מדי, זה פינוק לעץ, בוא נקרא לזה ככה. הוא יכול לשרוד בלי זה, כל הדברים הללו נאסרו בשביעית. אותו דבר גם לגבי הירקות, יש לאוקמי ויש לאברויי. לגבי סיכול אבנים מתוך השדה בשביעית, אדם צריך לדעת, יש לך שדה. בשדה הזאת אתה רוצה עכשיו לפנות אותה בשמיטה, פתאום נהיה לך זמן. צריך לדעת שהאדם צריך להיזהר גם בזה ולא לעקור את כל האבנים, אפילו הצמודות לקרקע, יוריד רק את השכבה העליונה, כיוון שאם הוא גם עוקר את האבנים שמתוך האדמה, זה ניכר ונראה כאילו הוא בא לשתול באדמה, ואסור משום מראית העין. אבל מקומות שהם פתוחים, כמו למשל איזה חניון, יש שם אספלט וכדומה, בוודאי אין בעיה לבוא ולהשתמש בסיכול אבנים בכל דרך שהיא, כיוון שאין דרך לבוא ולזרוע שם. צריך לדעת שגם אדם בגינה הפרטית שלו, אם הוא שותל כל מיני שתילים, כל מיני צמחים, כל מיני עצים וכדומה, גם שמה הוא צריך לנהוג בכל ענייני שביעית. זאת אומרת, הוא צריך לבוא ולדעת איזה הלכות, איזה דברים מסוימים, מה מותר לעשות בשמיטה, מה אסור לעשות בשמיטה. ברוך השם, הציבור הכללי הרחב לא כל כך מגדל, אולי רק שתילים בבית. מה זה שתילים בבית? אם למשל יש לך בתוך הבית שלך, בתוך הבית מקורה, לא בחצר, לא בגינה, ולא במרפסת הפתוחה. בחצר זה בעיה, בגינה זה בעיה, במרפסת הפתוחה יש דעות לכאן ולכאן. איפה שאתה שם בסלון, יש לך בסלון שלך איזה עציץ גדול, לא משנה כמה הגודל שלו וכדומה. אם אתה עושה את הדבר הזה בשמיטה, זאת אומרת, אתה משקה אותו, אתה מטפל בו, אין בזה בעיה, כיוון שכל התכלית שלך היא לא עבודה בקרקע, אלא היא אך ורק גידול של הציץ, שבזה הדבר לא נאסר, במיוחד שיש לזה קירוי מלמעלה, קירוי מלמעלה, ולכן יש כאלו שלמשל מגדלים בחממות בגידולי מים. הם שמים ניילון על האדמה, ועל זה הם באים ומגדלים כל מיני הציצים ומכסים את זה, באופן שהציץ הוא סתום, באופן שהציץ הוא לא יונק, גם העלים שלו לא יונקים. אז בדרך הזאת זה גם אפשר לבוא ולעשות גידולים בשמיטה בלי בעיה, כמובן בפיקוח שבאמת עשו את זה בדרך הטובה. דבר נוסף צריך לדעת וללמוד, שימו לב, גם אם יש לך עציץ, והעציץ הזה אתה שם אותו במרפסת, והנוף שלו, העצים שלו, אתה רואה אותו, הוא פונה מחוץ לגדר, אז הוא נקרא יונק, ולא משנה כמה הוא רחוק, הוא יונק מתוך האדמה, וזה יכול להיות בעיה קשה בשעה שאתה משקה אותו, בשעה שאתה מזבל אותו, בשעה שאתה זומר אותו, הוא נהנה מהגידולים. יש דעות לכאן ולכאן, איפה שלמשל אדם יש לו עציץ נקוב. מה זה נקוב? יש חור, לפחות 2.5 סנטימטר, או 2 סנטימטר, שהוא מניח אותו על הרצפה. האם העציץ יונק מתוך הרצפה או לא? יש לזה דעות לכאן ולכאן, כמו שאמרנו. להלכה. אפשר לבוא ולסמוך על זה שהרצפה, זאת אומרת שהאספלט או שהמרצפות, הן לא נחשבות כיונקים. זאת אומרת, הם מפרידים, הם חוצצים בין הקרקע לבין העציץ. העציץ האמור, זאת אומרת שעליו אנחנו מדברים, העציץ האמור צריך לדעת שאם הוא עציץ של חרס ואתה שם אותו על האדמה, אז בלי ספק חרס הוא נחשב חלול ויונק. אז צריך לדעת ולהיזהר לא לשים עציץ בתוך כלי חרס. אתה יכול לשים אותו בתוך כלי ברזל גדול ורחב, בתוך כלי של זכוכית וכדומה, באופן שגם הנופים שלו לא יבואו וינטו מסביב למסגרת של העץ, או פשוט תכניס אותו לבית, תגדל בסלון. אלו שלמשל שמים עציצים בחלון, יש להם כמו מלבן כזה, יש שם אפר ויש שם את החומרים שבעצם הם מגדלים את
הירקות, או את הננה, או את הפטרוזיליה, לא משנה מה, ומה הדין בשביעית, האם אפשר להשקות וכדומה, אם זה בעצם בחלון שהוא מקורה, זאת אומרת, הגג של החלון הוא מכסה, זה כמו גידול בבית, אפילו שקרני השמש נכנסים הלאה והלאה. אותו דבר גם עם הענפים, הם לא נוטים מעבר להציץ, מעבר לפלסטיק המלבני, שבעצם שם הם גדלים, אז הכל נחשב כגידול בתוך הבית, ומותר לעשות בהם את כל עבודות העציץ ללא שינוי, ומומלץ שככה יבואו וישתמשו, אף על פי שקרני השמש הן באות וגדלות וגורמות לגדל את העציץ, אין בזה בעיה. לגבי אלו שבאים לקצוץ אילנות שמפריעים בדרך, אדם הולך, פתאום רואה עץ, לפעמים זה גם פירות מאכל, צריך לדעת לעשות את זה בצורה כזאת שזה יהיה ניכר, שזה אך ורק לסלק היזק. ולא, האדם אומר, אתה יודע מה, אגב זה שאני קפצוץ, אני כבר יעשה לי איזה צורה של נוי יפה, אולי אני כבר יועיל לעץ, לא. כל המטרה צריכה להיות אך ורק לשם סילוק ההזק. וכשעושים את זה גם בין אדם לחברו וגם בין אדם לרשות הרבים, שמחויב ומצווה לבוא ולעשות את זה, בלי ספק מותר. אותו דבר, יש עצים, שלפעמים הם גורמים הרבה הרבה תולעים, או הרבה הרבה פעמים מגיעים לשם כל מיני עופות וכל מיני ציפורים שמלכלכים את כל המדרכה, ואדם רוצה לבוא ולגזום אותם ברשות הרבים וכדומה. באופן שזה ניכר שכל כוונתו זה אך ורק לסלק את הלכלוך, והוא לא זומר בצורה מיוחדת שהיא מועילה לעץ, מותר. אותו דבר גם בן אדם שיש לו עשבים שוטים והוא מפחד מנחשים וכדומה שיבואו אליו באמצע השמיטה, מותר, אבל זה בתנאי, שימו לב שהוא יבוא ויעשה את זה בצורה ניכרת, לא יעשה את זה עם עת וחפירה שירו כאילו הוא עובד בשמיטה, יבוא ויתלוש ביד, יתלוש ביד את העשבים עם, עם השורשים ויתלוש את הכל, לא בצורה כזאת שהוא כאילו חס על איזה שתיל וכדומה. לגבי ריסוס, ריסוס בשמיטה, יש שני סוגי ריסוס. יש ריסוס שנקרא לאוקמי ויש ריסוס שנקרא לאיפרויי. לאוקמי פירושו, בלי זה העציץ, בלי זה הצמח, בלי זה העץ, בלי זה הגידולים ימותו, מותר. גם זה כדאי אם אפשר לעשות בשינוי באיזושהי צורה. ויש ריסוס שהוא אקסטרה. האקסטרה הזה זה נקרא לאיפרויי, משהו יותר מעל ומעבר, זה הדבר אסור בכל הדברים, כמו שאמרנו. כמובן, אנחנו לאורך כל שנת השמיטה, כל מי שיש לו שאלות יוכל לבוא ולשאול באתר של ארגון בעזרת השם, וגם באפליקציה של ארגון בעזרת השם, כמובן בפייסבוק, באינסטגרם של ארגון בעזרת השם, כמובן כל השאלות אחר כך עוברים לרבני הארגון, שיענו לכם וידריכו אתכם לאורך כל הדרך. יש מצוות הפקרת הפירות, זאת אומרת, אדם שיש לו שדה, מגדל את פירות, יש לו מצווה שיבוא וישים שלט הפקר, שכל דכפין ייתה ויכול. כל מי שרוצה יוכל לבוא ולקחת מהפירות, לקחת מהירקות, אבל הוא צריך לדעת. גם אדם שרושם את השלט הפקר, זה לא אומר שאתה צריך לבוא ולהרוס לו את השדה. אם אדם רואה שנכנסים אליו ועושים לו את העצים ועושים לו את השדה, הוא יכול לנעול ולשים שלט, מפתח ניתן לקבל משעה זאת וזאת עד שעה זאת וזאת אצל פלוני אלמוני במקום זה וזה. למה? כיוון שהשמיטה, הפירות הם אלו שהובקרו, לא העצים ולא השדה ובוודאי שלא הבית. לכן צריך לדעת, גם אלו שנכנסים ומקיימים את מצוות ההשבטה וההפקר על ידי זה שהם באים ולוקחים פירות ובעל הבית הוא שובט כמו שצריך, תבוא, תגיד לו יישר כוח ותשמור לו על העץ ועל הפירות האחרים ועל הקרקע, כיוון שאל תשכח שנה אחר כך הוא צריך לבוא ולהמשיך את כל הגידולים כמו שהוא נהג עד עתה. ואהבת לרעך כמוך, לא נשכח חלילה במצוות השמיטה. לגבי פירות שביעית, יש שני אפשרות לבוא ולקנות פירות שגדלו בשמיטה.
או ירקות שגדלו בשמיטה, באופן כמו שאנחנו אמרנו, שזה צריך להיות בפיקוח. פיקוח שזה לא חלילה נאבד ונאסר בצורה אסורה. יש דבר שנקרא אוצר בדין. אוצר בדין זאת אומרת, בית הדין הוא זה שבא ומפקח על השדה, שלא נעשו בו בעיות, לא נעשו בו דברים אסורים, והוא לא גובה על המחירה, רווח, על הפירות, אלא רק מה שהוציאו. לדוגמה, לקח לבוא ולשמור על הפירות, שלא יגנבו אותם, שלא יהיו עליהם תולעים, להשקוט אותם, סך של 2 שקל לקילו. זה מה שהם גובים. כולל כמובן הוצאות של שינוע, של אריזה, כל הדברים הללו, רק ורק הוצאות. אם יש אוצר בדין, כל אדם שקונה מתוך אוצר בדין, יש קדושה של הפירות, קדושת שביעית, צריך לבוא ולהיזהר מאוד בקדושת פירות שביעית, צריך לאכול אותם בדרכם הרגילה, לא לבוא ולשנות מצורת המאכל, אמנם דברים שהם רגילים. בצורה הזאת, למשל, תפוזים, מותר לשחות ולשתות, אין בזה בעיה. אם אתה למשל רוצה לעשות ריבות מפירות מסוימות שהן משתבחות על ידי הדבר הזה, למשל חבושים, אי אפשר לאכול אותם בצורה כזאת. אם אתה בא ואתה עושה את הדבר הזה בצורה של ריבה, בוודאי, אין בזה בעיה. וכן, בשאר הדברים צריכים מאוד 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 לדעת ולהיזהר בפירות של קדושת שביעית. שגדלו בשביעית, שיש בהם את הקדושה המיוחדת. יש בראשונים שאומרים שכדאי מאוד לאכול, שימו לב, פירות של שביעית. למה? כיוון שמוסיפים קדושה על האדם. בדרך כלל הפירות הם בערך נמצאים אחרי החצי שנה. זאת אומרת, מאחרי ניסן יהיה יותר פירות של שביעית, כי רוב הפירות הם כבר חנתו בשנה השישית, בסוף השנה השישית שזה עכשיו, ואחר כך שהם גדלים בשביעית, בפירות הולכים אחרי הלגיטה. לכן תראו למשל בחנויות, כתוב יבול שישית על פירות. ירקות זה פחות מצרי. רק בחודש, חודשיים הראשונים. יש כאלה אפילו שנלקטו לפני כן ונמצאים במקררים, אבל אחרי 3 חודשים חייבים סחורה חדשה, ובירקות, כמו שאמרנו, הולכים אחרי הלקיטה. לגבי פירות של שביעית, צריך לדעת אם אתה זורק לפח שאריות של פירות, צריך לעשות פח של שביעית, פח של שמיטה, ששם ישימו את שיירי הפירות עד שירקבו ויתאפשו. אדם שאין לו פח של שמיטה פשוט ייקח שקית ניילון, ישים שם את השאריות של הפירות שראויים עדיין לאכילה, סוגר את זה עד שמתאפש ושם בפח. כמובן, כל דיני תרומות ומעשרות בשמיטה לא נוהגות, אלא אם כן בפירות שהם שייכים לשנה שישית, כמו שאמרנו שאז התרומות ומעשרות שלהם לפי שנה שישית. אדם שלמשל קונה יין של אוצר בדין של שנת שמיטה, הוא צריך לדעת שהיין הזה צריך לשמור עליו, ולא לשים הרבה בהבדלה שישפך, כי לאוכלה נתתיו ולא להפסד, אפילו שזה סימן מילטה. אותו דבר כשעושים בליל הסדר, דצח, הדש, באחיו, דם, צפרדע, הכינים, הרוב ששופכים את היין, לא להשתמש ביין של שמיטה. אדם שיש לו רק יין של שמיטה, ידלג על הדבר הזה. יעשה עם מים. פירות וירקות שלא נהגים לעשות מהם כל כך מיצים. יש כאלה שאומרים שאסור להשתמש בהם בשמיטה למיץ, כיוון שאתה מפחית מהחשיבות שלהם, כמו מיץ גזר וכדומה. הפרי גזר הוא יותר טוב מהמיץ שלו וכדומה. אבל להלכה אפשר לבוא ולהקל בזה, כיוון שהיום כבר מצוי לעשות כמעט מכל סוגי אוכלים והמשקים את השתייה, את הסוג משקה שלהם, אלא אם כן זה סוג מיוחד. למשל, חסה. אדם שיעשה מיץ חסה, בוודאי ללא כל ספק המיץ שלה הרבה פחות מהחסה עצמה, ולכן כדאי בדברים הללו בעלים להחמיר בזה יותר. יש איסור סחורה בפירות שביעית. כמו שאנחנו אמרנו, התורה באה ואסרה לסחור בפירות. מה זה לסחור בפירות? זאת אומרת, אתה משלם או מוכר יותר ממה, שימו לב, שהם עולים. כמה הוצאת עליהם? לבוא ולשלם יותר, אפילו שפירות שנעשו בקדושה וטהרה ולא עבדו בהם כלל,
במשך כל השנה. אבל מהרגע שהם הגיעו לחנות סוחרים בפירות שביעית, אסור לבוא ולסחור בפירות שביעית. זה מה שחזל דרשו, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה. לאוכלה ולא להפסד, לאוכלה ולא לסחורה. צריך לדעת להיזהר בדברים הללו. אדם שרוצה כן למכור מפירות שביעית, בשיעור מועט של שיעור של 3 סעודות, התירו לו. והאופן של המחירה צריכה להיות לא במידה ולא במשקל ולא במניין, רק באומד. בערך יש פה קילו, תן לי כך וכך על קילו. ושוב פעם, זה מה שאמרנו, שהוא מסתחר בפירות שביעית. לא מדובר על אוצר בדין, ששם הם לא מסתחרים בפירות שביעית, אלא הם לוקחים אך ורק את ההוצאות. אסור לאדם לפרוע את חובו בפירות שביעית, כי זה גם סוג של מסחר. מישהו חייב למישהו, היה איזה פועל, עבד אצלך, אתה אומר לו, תקשיב, אין לי עכשיו כסף, קח קילו מנגו, קילו ענבים, קילו נקטרינה, אסור עם פירות שביעית, כגוון שגם זה נחשב כמסחר בפירות שביעית. ארבעת המינים בשנת השמיטה. צריכים לדעת, כשקונים את ארבעת המינים, בדרך כלל בלולב, בהדס ובערבה, אין כל כך את הבעיה הזאת, כיוון שהם לא ניתנו לאכילה, אין כל כך את הבעיה הזאת בעניין של השמיטה. אז מה שכן, לגבי הדס, יש אומרים שיש קדושת שביעית, אם נטו אותם גם לשם ריח, אבל יש מקלים בזה. העיקר הבעיה זה האתרוג, ונסביר. האתרוג, יש מחלוקת בין הרמב״ם לבין הראב"ד, ודימה, האם הולכים בתר הלקיטה או גם בתר הכנתה? זאת אומרת, אתרוג הוא מצד אחד הוא דומה לירק, כיוון שהוא משקה עם אותו, הוא נקרא גדל על כל מים, הוא אילן חלש שצריך הרבה מים, לא מספיק לו מי גשמים כמו אילן שיש לו שורשים עמוקים. מצד שני הוא עץ, גם הברכה שלו בורא פרי העץ. הרמב״ם החמיר לבוא ולומר שהאתרוג לגבי שמיטה הוא גם בתר חנתה וגם בתר לקיטה. לכן צריך לבוא ולדעת, אם למשל יש לך אתרוג שנחנת, היה לו גודל של פול, בוא נקרא לזה, זה השיעור שמוזכר בפוסקים, בשנה השישית, ובשנת השמיטה גדל ונהיה גדול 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 רוב הגידול שלו בשמיטה וליקטת אותו, אז הולכים בתר לקיטה. ואם זה הפוך, זאת אומרת הוא גדל בשמיטה בגודל של פול ואחר כך אתה מלקט אותו בשנה השמינית, אז זה בבעיה, שוב פעם הוא פרי של שביעית. כיום משתדלים רוב הפרדסנים, רוב הכשרויות והבדצים, ללקט את האתרוג מלפני ראש השנה תשפ"ב, זאת אומרת לפני שנת השמיטה. וכתוצאה מזה יוצא שהשוק יהיה מוצף בעזרת השם באתרוגים, שרובם ככולם יילקטו אחרי השנה, לפני השנה השביעית. הבעיה יכולה להיות שנה אחר כך, באתרוגים שגדלו במשך כל השנה, ואז הם נכנתו בשנה הזאת, שלדעת הרמב״ם גם הולכים אחרי הכנתה, וגם הולכים אחרי הלקיטה, וככה גם דעת הראב"ד שהולכים אחרי הכנתה, ולכן זה יהיה אתרוגים של שביעית. אז צריך יהיה לדעת, אז בסוף השנה, איך לקנות את הפירות באופן שהם יהיו, או מקרקעות של חוץ לארץ, יביאו אתרוגים ממרוקו, או מקרקע של היתר מכירה, שמכרו אותה לגוי, או מקרקעות שכאן באמת נמצאים אצל גוי, או פשוט אתרוג שישמור אותו בקדושת שביעית. זאת אומרת, יהיה אסור לבוא ולסחור בו בצורה כזאת, מבליעים אותו אגב הלולב, אגב הערבה, אגב ההדס, וכתוצאה מזה לא משלמים על האתרוג מפורש. כל הפירות של שביעית הם מותרים באכילה כל זמן שהמין של הפירות נמצאים בשדה. זה נקרא קלה לחיה מן השדה, קלה לבהמתך מן הבית. יש מצוות ביעור של השביעית, זאת אומרת כל זמן שיש לך את הפירות בשדה, ככה גם אתה צריך לבוא ולתת לבני ביתך. אם נגמר בשדה, תעצור, אל תיתן גם לבני ביתך. חובת הביעור זה רק על פירות וירקות שיש בהם קדושת שביעית, וצריך לדעת שזה יהיה מצוי גם בעזרת השם במשך
השנה לפי זמנים שונים. מי שיעקב אחרי הרישומים, הן של הרבנות הראשית, הן של כל מיני בדצים למיניהם, צריכים לדעת שבאים ומפרסמים מתי מסתיים עונת הביאור. זאת אומרת, מתי הזמן של כל פרק ופרק, כל פרי ופרי, כל ירק וירק שנמצאים בשדה, מתי כבר לא מצוי בשדה, אז בעצם אתה צריך גם לבוא ולחלות מהבית. צורת הביאור, לא חייב לשרוף, אפשר לבוא ולהפקיר, להפקיר לפני שלושה אנשים, ולבוא ולומר להם, אני מפקיר, אפילו בפני שלושה מאוהביו, לבוא ולומר להם, אני מפקיר את היין, שהוא באזור ערב פסח, הזמן של הביאור שלו, אני מפקיר את הפירות, אני מפקיר את הירקות, ואחר כך אפשר לבוא ולזכות בזה שוב. יש איסור שהוא ממש לא ידוע, איסור ספיחין. איסור ספיחין פירושו, כל סוגים, כל מיני תבועה וקטניות וירקות שצמחו בקרקע בשנת השמיטה, בקרקע שלא נמכרה לגוי, בכל אופנים שהם. לפעמים זה מזרע שנפל בקטיף, בלקט, בקצירה, בבצירה של שנה שעברה, ובין מן העיקרים, זאת אומרת מהשורשים שחזרו וגדלו. מהתורה ספיחים ממותרים, רק חז"ל ראו שאנשים באים וזורעים בשמיטה ואומרים כן, זה גדל לבד. איך גדל לבד? כל השדה שלך 70 דונם, הכל גדל לבד? כן, זה ספיח. לכן באו חז"ל ואמרו, כל הספיחים אסורים. ולכן צריך לדעת, הרבה פעמים ירקות שגדלים בקרקע בשמיטה, הרבה פעמים, אפילו אם הוא לא עשה בהם שום עבודה, זה צמח לבד, הוא אומר לך, יש בזה איסור דרבנן של ספיחין. הרבה אנשים זלזלים, אומרים, אתה יודע מה, השביעי דרבנן, הכל דרבנן. תדעו, היום בשר וחלב בדרך כלל הוא דרבנן. אתה לוקח עוף, שם על השניצל, גבינה צהובה ואוכל ביחד, זה דרבנן. ואתה מקפיד הרי כל כך, שש שעות ועניינים וחומרות. היום רוב איסור אכילת דם הוא דרבנן, כי דם מבושל לרוב הפוסקים דרבנן. לכן, האדם צריך לדעת, אנחנו מחמירים על שאר הדברים. אז גם בזה בוודאי צריכים לבוא ולהחמיר כהוגן. צמחים שהם רב שנתיים, כמו ננה, כמו בננות, או שיחים וכדומה, אין בהם איסורי ספיחין, עליהם לא גזרו. יש אומרים שבאמת בננה כן יש, מכיוון שכן רגילים היום לבוא ולטוע אותם, להלכה מקל בזה וילקוט יוסף, שגם בננה אין איסור ספיחים. גידולים שאסורים משום ספיחים, שהם גדלו לבד בשמיטה וכדומה, מצווה לעוקרם ולהניחם שירקבו מעליהם. זה דווקא אם הוא זרה באיסור, או במקום שיש חשש של מרית העין שזרה בשביעית. הזמן של ספיחי שביעית אסור עד מוצאי שביעית. ומראש השנה ועד חנוכה ומחנוכה של שנה שמינית ואילך הותרו כל הירקות שלא ידועים כספיחי שביעית, מכיוון שזה הזמן שבדרך כלל לא מצויים יותר ירקות מהשביעית. חוץ מהמצווה הזאת של שמיטת הקרקעות, יש לנו מצווה נוספת, מצוות שמיטת הכספים. יש מחלוקת האם שביעית משמטת בתחילתה או שביעית משמטת בסופה. להלכה שביעית משמטת בסופה. זה אומר שלקראת סוף השנה של תשפ"ב, של שנת השמיטה, נצטרך לעשות פרוסבול. מה זה שמיטת כספים ומהו פרוסבול? שמיטת כספים פירושה, יש ציווי בתורה שכשם שאתה מפקיר את השדה, כשם שאתה מפקיר את הפירות שלך, ככה צריך לבוא ולשמט כל בעל מה שידו. כל מי שחייב לך כסף, לשמט. להגיד לו, אתה לא צריך להחזיר. ואומרת התורה, פן יהיה דבר רע עם לבבך בליה למור, קרבה שנת השבע. קרבה שנת השבע, ואני לא מלווה לאף אחד, כי בגלל שהשביעי תשמט לי. הקדוש ברוך הוא כועס על זה. הלל ראה במשך השנים שעם ישראל יידרדר, ובגלל זה באמת עוברים על פן יהיה דבר רע עם לבבך בליה למור קרבה שנת השבע. לא רוצים להלוות, קם ועשם פרוסבול. פרוסבול פירושו שהחובות נמסרים לבדין. זאת
זאת אומרת, לא אני גובה אלא בדין, ואפשר לבוא ולעשות את זה, או על ידי שטר בחתימת שתי עדים, לפני שתי עדים, או פשוט לבוא ולכתוב ולומר לפני שלושה אנשים, אתם, הבדין שלי צריך שיהיה בדין מומחים, מוכרים, תלמידי חכמים, אני מוסר לכם את כל חובותיי. גם אם הדיינים לא יודעים את זה, ועשית שטר, זה גם בסדר. שמיטת כספים נוהגת גם לאנשים שבחוץ לארץ, כיוון שזה חובת הגוף, לא חובת הקרקע, לא חובת הארץ. וצריכים לדעת בכל הדברים הללו, במיוחד בנקים וכדומה, כל אדם שיש לו הלוואות וכדומה, והוא מלווה, צריך מאוד להיזהר בדבר הזה. לעשות את הפרוסבול בצורה ברורה והמוחלטת. לסיום, אנחנו נבוא ונדבר על היתר מכירה. היתר מכירה זה היתר שקיים כבר למעלה מ-100 שנה. ועשה פולמוס גדול מאוד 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 בכל העולם התורני. גדולי הרבנים לפני כ-100 שנה, הרב אלישר, רבי יצחק אלחנן, הרב קוק ועוד, באו והתירו את ההיתר של מכירה שפירושו לבוא ולמכור את כל הקרקעות שברשות חקלאית ישראלית, קרקעות של המדינה, ומעבירים אותם לרשות הגוי. לרשות של איזה ערבי שהוא בא ומשלם באיזה צ'ק, לפעמים זה צ'ק דחוי, או עושה כל מיני סוג עניין אחר וכדומה, ואחרי השמיטה זה חוזר ליהודים, לעם ישראל, בינתיים בכל השמיטה עובדים בזה רגיל, כיוון שזה שדה של גוי. חזון איש פקפק מאוד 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 בדבר הזה, מאוד מאוד, מכיוון שיש בזה כמה טעמים לאסור. טעם ראשון, אמר זה נראה ככוכבי תלולה. זאת אומרת, הוא לא באמת מתכוון לקנות את זה, והוא לא באמת מתכוון למכור. וזה שונה ממכירת חמץ, כיוון שמכירת חמץ היא באמת כל כוונת האדם שכן, יקנה, אדרבה, יקנה את כל החמץ. אבל פה אף אחד לא רוצה למכור לו את כל הקרקעות. על ההערה הזאת יהיו הפוסקים, גם הרן הרב עובדיה פשוט יביע אומר, וגם בספר ילקוט יוסף, מר ברדר אבינה, הרב יצחק יוסף, וגם בקונטרס דבר השמיטה של הרב משה לוי בסימן א', בא והביא הוכחות מכל הפוסקים שגם באופן שזה נראה ככוכב ויתלולה, אנחנו אומרים דברים שבלב אינם דברים. זאת אומרת, באופן שיש שטר חתום שהמכירה התקפה ושאין לבעלים רשות בדבר הזה, נגמר. דרך אגב, גם העבירו חוק בכנסת לעניין חוק השמיטה, שהקרקעות הללו לא ייחשבו בשמיטה כשל הבעלים, כשל המדינה, אלא כשל אותם הגויים. דבר נוסף, שפקפק החזון איש ואמר שיש בזה בעיה של מכירה ללא טאבו. אין לזה טאבו הרי, ומכירה ללא טאבו אין לה תוקף. גם על זה באו וענו הפוסקים, וגם אני בעוני כתבתי תשובה על זה, שהתפרסמה ברוך השם החודש, שמכירה ללא טאבו בכל גוונה יש לה תוקף, ודבר נוסף, במיוחד שכאן יש את החוק מטעם הממשלה, שיש תוקף למכירה הזאת של השביעית, כמו שעבר החוק במדינה. דבר נוסף שפקפקו המפקפקים על שמיטה, על היתר מכירה בשמיטה, זה שיש איסור לא תכונן בשמיטה. לא בשמיטה, איסור לא תכונן בקרקע. זאת אומרת, לתת חנייה לגוי בקרקע, זה יש בזה איסור תורה, ויש בזה מחלוקת. יש, המאירי אומר שלערבים, לישמעאלים, אין איסור. חוץ מזה, כותב מרן הרב עובדיה עוד כמה וכמה היתרים בדבר, ביניהם גם הביא הרב משה לוי, זכר צדיק לברכה, בקונטרס דבר השמיטה, שבמחירה לזמן אין בעיה של איסור לא תכונם. וככה יוצא שהפולמוס הזה לפעמים אפילו יצא מפרופורציות בין אלו שמתנגדי הרב עובדיה, וקיימו פסקי החזון איש, ולצערנו הרבה פעמים נכשלו באיסור תורה בוודאי של ביזיון תלמידי חכמים. צריך מאוד מאוד להיזהר, גם אדם שמאיר וכותב ומשיג ואומר, צריך להיזהר מאוד כדרכה של תורה איך לבוא ולכתוב. הכרעת הפוסקים, מה שלנו נעניות דעתנו נראה, כמו מרן הרב עובדיה, הרב יצחק יוסף, הרב משה לוי, הרב מאיר מזוז, ועוד הרבה מגדולי חכמי הספרדים, שמעיקר הדין, הרחוקים, אלו שרחוקים מתורה ומצוות, בוודאי סומכים על היתר מכירה, ואנחנו עושים את היתר מכירה כדי להציל אותם, שחס ושלום לא ייקשלו בעבודות דאורייטה בקרקע, בשמיטה. דבר נוסף, אלו שקונים בהכשר הרבנות את הפירות הללו, יש להם על מה שיסמוכו. אדם שיכול להחמיר בדבר הזה, בוודאי יבורך. זה חומרה שיש לה מקום, כיוון שרבים הפוסקים מנגד שאסרו את זה. ודבר נוסף, אדם שהוא דחוק ואין לו מה לקנות לשבת פירות וירקות,
רק במחירים של היתר מחירה, יכול לבוא ולקנות מהיתר מחירה, כיוון שיש לנו מצווה של וקראת לשבת עונג, מצווה של דברי נביאים, וכאן לעומת זה, זה שמיטה מדי רבנן, ובוודאי שגדולים ועצומים הפוסקים שהקלו בזה באופנים שונים. יש כאלה שאומרים שכל האופנים שהתירו הפוסקים לפני 100 שנה זה רק היה מכיוון שהיה שם המצב של פיקוח נפש. ללא זה לא היו מתירים. אמנם להלכה ולמעשה גם היום שזה לא מצב של פיקוח נפש אלא יש מצב של פיקוח רוחני. זאת אומרת אם לא נעשה את היתר המחירה רבים כאלה שיבואו ויחטאו בעבודות הקרקע בוודאי שיש כר נרחב לבוא ולסמוך ולעשות את הדבר הזה. כמו שאמרתי, המחמיר תבוא עליו ברכה. שאלות לכל מי שיהיה במשך כל שנת השמיטה, יכול לבוא ולפנות לארגון בעזרת השם באפליקציה, באינטרנט, ברשתות השונות ובכל מקום שארגון בעזרת השם נמצא, אפשר לשלוח את השאלות על השמיטה, בעזרת השם נענה לכם כמו שאר השאלות. בית ההוראה של ארגון בעזרת השם פתוח כמעט 24 שעות ביממה, מרבנים שעונים בארץ ובחוץ לארץ, נשתדל להיות זמינים בכל עת ובכל שעה, חוץ משבת כמובן. ואי רצון שנזכה כולנו לבציוויתי את ברכתי, לציווי הגדול, הברכה הגדולה שהקדוש ברוך הוא ציווה על זה שאלו שיבואו וישמרו את השמיטה כהלכתה כתקנה, יזכו לברכה הגדולה ושנת השמיטה. כמובן מוזמנים כולם לעזור לחקלאים שהפקירו את השדות שלהם, שהולכים ויושבים ולומדים תורה, והיא רצון שיתקיים בנו שבמוצאי שביעית בן דוד בא בחן ובחסד וברחמים, בשובה ונחת יבשעון, אמן כן יהי רצון, תודה רבה. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו יזכילו ויצליחו, יזכירו עוד לעשות כאלה וכאלה, הדין תורה לאדירה, אמן ואמן. בעזרת השם רשת בכל הארץ. הוא היהודי הזה, הוא היה מיליונר, סגר את כל הביזנס, אמר אני משקיע פה בעולמה של תורה. איפה הוא גר? בפלורידה. פלורידה, איפה זה פלורידה? אמריקה. במיאמי. כן, ליד. אנחנו שם עכשיו הולכים להקים קהילה ספרדית. חזק אותו בשמי. קהילה ספרדית גדולה. תעביר לו מה שבירכתי אותו. כן. קהילה ספרדית גדולה. כן.